מתן צורי שלנו, גם הוא עוקב אחרי הספינה הזו. מתן, שומע אותנו? כן, אני איתכם, עטילה, אלכסנדרה. אתם, אנחנו נמצאים כאן באשדוד, אתם רואים את האונייה, אוניית המסע שנסחפה אל כיוון המזח ונתקעה למעשה בדקות האחרונות. היא נסחפה במים, הגיעה מכיוון דרום ונסחפה עד שנעצרה בחול. ואנחנו נמצאים כאן, תסלחו לנו, יש פה הרבה מאוד רוח והרבה מאוד חול, אבל האוניית מסע הזאת נקלעה למצוקה. רב החובל דיווח על המצוקה לנמל אשדוד. ככל הנראה, מה שאנחנו מצליחים להבין ברגעים האלו זה שהעוגן שלה פשוט לא עמד בעוצמה של הסחף, ופשוט היא נגררה ונסחפה עד לנקודה שאתם רואים, ממש 100 מטרים. הצלם רועי דן יתקרב קצת לכיוון האונייה, ואנחנו נראה ממש מרחק של כמה עשרות מטרים, אולי עד 100 מטרים מהקו הסלעים, ולא התנגשה. אבל הסיפור הגדול כאן באמת, עטילה, זה שהאונייה הזאת היא כבדה, היא נושאת הרבה מאוד חומרים עליה, אנחנו כרגע לא יודעים מה, אבל היא הגיעה ככל הנראה מטורקיה, והמזל הגדול היא שהיא לא התהפכה, וזה באמת הנס הגדול שקרה כאן, אלא היא רק נסחפה ונסחפה עד שנעצרה. צוותים של עיריית אשדוד שהגיעו לכאן בבוקר ראו אותה נסחפת, הזיקו לכאן גם משטרה, גם מד"א למקרה שיהיו נפגעים, אבל האירוע הזה כמובן הסתיים ללא נפגעים. צוות הסיפון עדיין נמצא למעלה, ייקח עוד הרבה מאוד ימים עד שיצליחו למשוך אותה אחורה ובחזרה אל הים, רק כאמור אחרי שהים יירגע קצת ויוכלו לבוא לכאן לפחות 2-3 גוררות שיצטרכו למשוך אותה אחורה אל הים ובחזרה לנמל. האונייה הייתה אמורה להיכנס הבוקר לנמל והיא נסחפה. המזל הגדול הוא שאין נפגעים והיא לא התהפכה. בסך הכל האירוע הזה, חוץ מזה שהוא מעורר פה הרבה מאוד עניין אצל תושבי אשדוד שהגיעו לכאן כדי לצפות באמת באירוע החריג הזה, אז הם נפגעים, וזה יישאר ככל הנראה בימים הקרובים כאטרקציה מקומית של העיר. ואנחנו ברשותכם, החול כאן מכסה אותנו, ועוד רגע אנחנו פשוט נעלם, אז אנחנו תוכלו לצפות בתמונות של האונייה, עדיין תישאר פה גם בימים הקרובים. אוקיי, תודה רבה מתן צורי, תמונות מדהימות באשדוד.